כן, הגעתי מאנגליה, אני כרגע בלימודי מקדי מים, אני לומד עד חלון, והיה לי מאוד חשוב לבוא לראות את המערכת, ובעיקר בגלל שיש לי הרבה התעניינות בתחבורה ציבורית המונית, ולראות איך המערכת משלבת במבנה אורבני שכבר קיים. זה היה פשוט מאוד מעניין לבוא לראות את זה ולהיות חלק מזה. לדעתי, בגלל המשבר האקלים, זה מאוד חשוב שכן יש פרויקטים כאלה, וכן ללכת ללמוד מהם, מכל מקום אפשר ללמוד משהו, ולדעתי זה פשוט מקדם אותנו לעתיד טוב יותר.